אז בסרטון הזה נסביר לכם איך להשיג את ארמדילו, רכב מסדרת המשחקים של Gears of War, שזמין רק בקרצת האקסבוקס של Rocket League. אז מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לנצח בעונה אחת במוד של סיזן, שזה בעצם הסטורי מוד של משחק. בעקרון אתם יכולים להגדיר את הקושי של המשחק על הרמה הכי נמוכה כדי לנצח באמת בקלות. לעשות את זה בעצם את העונה לתשעה שבועות שזה הכי קצר, ולהגדיר את זה כארבע קבוצות כדי שבאמת תצליחו להשיג את הרכב הכי מהר שאפשר. אז בואו בעצם נראה מה קורה אחרי שאני מנצח באליפות של הסיזן, בעצם הסטורי מוד של המשחק. אז כפי שראיתם, עכשיו קיבלתי את רכב הארמדילו במשחק, ואני רוצה בעצם להציג לכם את הרכב הזה. מצד אחד יש לו בעצם את העיצוב המיוחד של Gears of War, שישה גלגלים בניגוד לארבע בשאר הרכבים, ה-UV Trail כרגע אחד, Rocket Trail מיוחד שבאמת אין לאף מכונית אחרת, אבל מצד שני לא ניתן להתאים לו גלגלים אחרים כמו למכוניות אחרות, פה יש בעצם רק סט אחד שאפשר לבחור בו. לגבי האביזרים בעצם גם לא ניתן להתאים לו דגל ולא מה ששמים מעל כובע סוג של, אבל כמובן לגבי צבעים כן ניתן להתאים את זה, כלומר ניתן לבחור צבע אחר בהתאם לקבוצה. זהו, אז תראו, אני גם ארצה בהמשך להסביר לכם איך להשיג את הרכב האחר שהוא אקסקלוסיבי לרוקט ליג לאקסבוקס, שזה רכב שנקרא וורטהוג מסדרת הילו, ותראה בסרטון הבא.